שלום לכולם, שוב חזרתי, זוהר של פיינרמן. אני ממשיך את התיק. ממשיך. אתם יודעים שעשיתי חלק א'? מי שנתקל בחלק ב' ולא נתקל בחלק א', אז רוצו מהר לראות את חלק א'. זה מחולק לשני חלקים בינתיים, זה חלק ב'. זה מחולק לשתי חלקים כדי שאם אני אעשה סרטון אחד ארוך זה לא יהיה מיליון ארוך מדי. אז זה הרבה עבודה, זה ממש הרבה עבודה, אבל נסתדר עם כל העבודה הזאת. נחלק כמה שצריך, נעשה תיק גבוה, זה לוקח הרבה זמן, המון שעות בסריגה עם החוטים, המון שעות עם הסריגה עם החוטים. אוקיי, זה המון שעות עם הסריגה. אני אעשה המון שורות. אוי, לא. מה יש לי פה? חוט מקוצר קציר. אבל עדיין לא נגמרה החפיסה, אני אעשה משהו. מה אני אעשה? טוב, אני אמשיך לסרוג עם החוט הזה. הוא מספיק ארוך בשבילו, הוא לא הכי קצר שבעולם. הוא מתחיל להתקצר, אבל לא נגמרה כל החבילה הזאת. זה פשוט חוט קצר ששמו בטעות אולי. טוב, זה כבר משהו שאני צריך. החוט הזה אני אשאיר להחביא. עכשיו אני אקשור חוט חדש. איך עושים את זה? אנחנו פשוט עוזבים את החוט הזה, לוקחים חוט חדש, אנחנו בלי קשורות, בלי שום דבר, אנחנו מכניסים לראש הבא, מכניסים את החוט, ולעזוב, ללפף ולסגור. זה אפשר לקשור בין זה כמובן. שאת החוט הארוך, שזהו, ככה החלפנו חוט כאילו שזה ההמשך של החוט. זה רק חוט קצר שבטעות שמו, זה אותו צבע, אבל רק חוט קצר ששמו בטעות בחבילה הזאת, לא יודע למה. מוזר לי ששמו חוטים קצרים בתוך כל החבילה הזאת. ואתם יודעים שהחבילה הזאת מתחילה להיות רזה. מי שלא ראה את חלק א', רוץ מהר לראות את חלק א', כמו שאמרתי כבר בתחילת הסרטון, אני שוב חוזר על זה. ופה נחזור על זה פעם שלישית, סתם. לא נחזור על זה פעם שלישית. ממש לא נחזור על זה פעם שלישית. ואתם הבנתם. פעם מיליונית. בואו נחזור על זה פעם מיליון. סתם. אפשר גם עם כל תפרים שאתם רוצים. אפשר גם עם עין שטוחה. וזה צריך לעשות חלש. עמוד וחצי. עמוד משולש, איזה תפר שאתם רוצים בסריגה. זה לא חייב להיות חצי עמוד. הבחירה שלי חצי עמוד מפני שזה עושה את הקווים האלה המדהימים האלה. לא יודע אם וזה לא עושה חורים כמו בתפרים מאוד גדולים שזה דווקא
לי חורים, כדי שזה יתקצר לי העבודה. וגם 2 כדי שיתקצר לי העבודה. אמרתי 1 כי זה נותן ניצוי יפה, ו2 כדי לקצר את העבודה בתפר שבתפר אחד יהיה לכם מאוד מאוד קצר, תעשו את זה לתוך כמה שניות, אבל אם מדובר במיליונים אנשים, זה ייקח מיליונים שניות. כלומר, זה ייקח שעות להכין את זה, אפילו כמה ימים להכין את זה, אפילו